הפודקאסט של משה פבריקנט. <אז> אני חושב שאנשים פה, ונתת לי ליד מושלם לזה, בוא נגיד ככה, אנשים מתנערים מאחריות, אחי. אחריות זו מילה שכבר לא בלקסיקון אצל אנשים, והם <אז> מתנערים ממנה, אחי. כלומר, אתה עכשיו אמרת לי את זה. וואלה, כמה מהאנשים שצופים או שומעים את הפודקאסט עצמו, לוקחים באמת אחריות על... איך הם צורכים את התוכן שלהם, כמה זמן הם מקציבים לעצמם, כל מיני כאלה. כמעט ואף אחד, אבל הם לא יודעים להשתמש בסוס המפחיד הזה שנמצא לכם פה ביד, בסופו של דבר. וזה כלי, אבל זה לא כלי רע או טוב, זה מה שאתה עושה איתו, שהופך אותו לרע או טוב. דוגמה הכי טובה, אחי, סכין. סכין זה משהו שיכול להרוג אנשים, אבל במקום mm -hmm. הנכון, אחי, אם אתה מחדד לעצמך את זה טוב במוח, זה, זה מצוין, אחי, זה עוזר לך לעשות מלא דברים. יפה, אמרת את, את זה מעולה, אהבתי מאוד את המטאפורה הזאת. מה אתה חושב אולי. על אחריות, נגיד, סתם אצל האנשים הכי בחברה שלנו? שבן אדם שלא לוקח אחריות ולא חושב מה החלק שלו בנושא, זאת אומרת, אם הוא הפסיד והוא מאשים, לא יודע, השתעלתי, ולא באמת מאשים ולוקח את האחריות עליו, זה בן אדם שלא באמת הצליח להגיע למטרות שלו ולהשתפר. אם ברגע שאתה לוקח אחריות, זה אומר שאתה מוכן להקשות על עצמך ולהכאיב לעצמך, כי לקחת אחריות זה מאוד קשה לפעמים. זה להכאיב לעצמך, כדי להשתנות ולהשתפר בפעם הבאה שזה לא יקרה. מי שלא לוקח אחריות זה אנשים שאתה יודע, אוהבים את הנחת שלהם, את המקום שלהם, אני מושלם, אני לא צריך להשתנות. ולרוב בחורות עושות את זה. הנה, נגיע לשוביניסטיות. בחורות מתנערות מאחריות. תגיד היום עלי בחורה, כמה את חושבת שאת מאחד עד עשר? ראיתי מלא סרטונים על זה. אני עשר מתוך עשר, אני מושלמת, הגבר צריך אותי. אחרי שעברת עשרים בולבולים? זה עשר מתוך עשר? שאחרי שאת שמה מייקאפ ומזייפת את כל הפנים שלך ואת הלאג ואת הידיים ואת הגוף, זה פרפקט? שבנות בגיל 30 שמות בוטוקס ומשנות את הגוף שלהם כדי להרגיש מושלמות, זה פיתחון עצמי וזה עשר מתוך עשר? אל תהיו כאלה. אני מדבר פה בעיקר לעם הגברי, כי אנחנו עם שבאמת צריך לעבוד קשה כדי להיות משהו בעולם הזה. אמת, אחי. למה, נגיד סתם, נשים לוקחות קיצורי דרך בסופו של דבר? ואנחנו כי הם נותנים את הרספקט. הן יכולות, אחי. הן יכולות, בדיוק. הן יכולות. אנחנו באמת צריכים אותן, ורוב הגברים, קשה להם להעסיק בחורות, באמת צריכים את, ה... את הנשיות הזאת. וזה טוב, אבל תדע גם להדריך את עצמך ולדעת מה אתה שווה. מעטים גברים, מעטים מהגברים הכי יודעים מה הם שווים. הם יותר מסתכלים על הבנות, אחי, ומעדיפים במקום לבוא ולקחת אחריות, אחי, כמו שדיברנו לפני כן, ולעשות דברים עם עצמם, ולהתנגד, אחי, טיפה לעצמם, הם מעדיפים לבוא ולשלם ל... לאילנוש, <laughs> אחי, או למי הקליף, אחי, באונלי, ואני מקבל את מה שאני צריך, אחי, מאישה שהיא נראית טוב, בקלות, בלי מגע, אחי, כי זה קשה. בדיוק. זה הדרך הקלה לחיים. הבחירה שלך זה דרך לקחת. ואיך אתה אומר להם עכשיו לפעול? מישהו רוצה עכשיו באמת להתחיל עם מישהי, אחי. לא משנה איך היא נראית. בלי גם מתחת, מעל, ווטאבר. אל תהיה אובססיבי לבנות, תהיה אובססיבי לעבודה ולעתיד שלך. ברגע שאתה אובססיבי לעבודה ולעתיד שלך ולדרך שאתה רוצה לבנות לעצמך, הבנות כבר באות לבד בדרך. אני כבר לא מתחיל עם בחורות, אחי, פשוט ניגשות אליי, וזה גם לא מעניין אותי. אני לא מבזבז זמן יקר שיש לי מהיום שזכיתי לחיות בו על בחורה. לא מעניין אותי, אני לא אבוא ואתרברב עם מישהי או יריב איתה. היו הרבה בחורות שמאוד אהבתי, מאוד נדלקתי עליהן, וברגע שראיתי שהן מבזבזות לי זמן או משחקות משחקים כדי שאני אראה להם שאני ממש רוצה אותם ואתן להם יחס, עשיתי לזה cut, אחי. בחורות שידעתי שאני יכול להשיג, אם אני אפנה אליהן זמן, אבל אני לא מוכן. אם את באמת רוצה אותי, את רוצה להיכנס לדרך חיים שלי, היא תבוא ותיכנס, וכשאתה בן אדם שעובד קשה ויש לך סטטוס ויש לך שם, ואתה בן אדם שתמיד הול הבחורות שמות לב לזה ומרגישות את זה ויבואו אליך לבד. אל תתמקד רק בבחורות, תן לזה להיות כבונוס על העבודה הקשה שאתה עושה. אני חושב זה ש... זה קל אחי. אבל התבונה הזאת באה אחי מזה שלפני זה הייתה עם הרבה מאוד נשים אחרות, אחי. וזה נתן לך את האפשרות לבוא ולהגיד כזה, וואלה, אני אתן מקום לעבודה שלי יותר. אבל לבוא עכשיו הבן אדם, אחי, שישמע את זה, שהוא לא חווה את החוויות שאתה חווית, שלא היה עם אותן בנות והכל, ויגיד, מה זה שאתם האלה שמוציאים מהפה שלהם, אחי, בא לי פאקינג קורס, בא לי, בא זה לי לא אישה. זה לא משנה, בן אדם שעובד על עצמו מספיק קשה וסבל מספיק קשה, כדי להגיע למצב שלו, יעריך את עצמו כל כך, שלא יהיה לו אכפת. לא, לא, לא יהיה לו אכפת מנשים. כאילו אם אישה עכשיו תבוא אני חושב שזה באמת יזיז לו, לא משנה אם הוא לא התחיל עם בחורות בעבר או זה. בן אדם שעובד קשה על עצמו יודע להעריך את עצמו גם באותה מידה. וזה בעצם... מה שהכי קריטי. אז זה מסע לשיפור עצמי, אחי, בסופו של דבר. אתה צריך להכין. ברור, אתה חייב לשפר את עצמך, אבל בחורות כבר יגיעו לבד. זה ומי שלא מעריכה אותך בתור מי שאתה, ולא נכנסת לדרך שלך ומנסה לשנות אותך, למרות שאתה בדרך מושלמת, גבר שבאמת מעריך את העבודה הקשה, שלא ייתן לזה לקרות בחיים. וואלה. לא משנה אם הוא עבר כשאתה כל כך מעריך את עצמך ויש לך כל כך הרבה סטטוס וגוף יפה והצלחה, אף בחורה לא תצליח להזיז אותך, כי זה לא יזיז לך. זה לא יזיז לך, אחי, לא אכפת לך. אז אם הבחורה תבוא ותגיד לי לא, לא תרצה אותי, זה אומר שעכשיו אני אאבד את הכסף שלי ואת הסטטוס שבניתי ואת ההצלחה שעבדתי קשה בשבילה? סבבה, אז בחורה. תראה כמה בחורות יפות יש סביבך. אבל כמה גברים אתה מכיר שהם חטובים, מצליחים, שעובדים קשה על עצמם, שיש להם סטטוס? מעטים מאוד, אח בדיוק, וגברים כמונו קשה מאוד למצוא. אם אתה, אחד, אם אתה תגיע ל-1% הזה, ואתם יכולים להגיע ל-1% הזה, החיים יהיו קשים, כי בחורות תרצו אתכם ולא אתם את הבנות. כי בחורה יפה אפשר למצוא בכל מקום. אבל גבר כמוך, בלתי אפשרי. כמעט זה בלתי אפשרי. במידה ואתם נהניתם מחלק הפודקאסט הזה, אתם יכולים לחוץ כאן בשביל לראות עוד חלקי פודקאסט, ובמידה ואתם רוצים בכלל לראות את הפודקאסט במלואו, את הפודקאסט השלם, זה כאן. יאללה.